אוקיי, okay, זהו, מתחילים, מה שלומכם? יום שלישי, תשע וחצי, לימודי התבוננות. ברוכים הבאים לכל מי שמצטרף, לכל מי שאיתנו כבר תקופה ארוכה וכל מי שמצטרף חדש. קניתי היום, השבוע, מנואלה כזה לשולחן, שהוא עולה, יורד, שאפשר לעבוד בעמידה. אז אני עדיין מתלהב מהמנואלה ואני עומד, יורד, יושב כל הזמן בתנועה, אז תסלחו לי אם אני אזיז אתכם כל הזמן. למדנו בפסח. ואנחנו ממשיכים עכשיו אחרי פסח, הנושא שלנו הוא נושא חשוב, הוא המפסק של הנפש. זאת אומרת, לפעמים המפסק קצת כבוי, והוא לא מעביר לנו חיות. וכשאני לא מעביר חיות, אני חש כבוי, אני חש חסר אנרגיות. אני חש כאילו לא בא לי לצאת, לטרוף את העולם, לעשות, ליצור, אלא אין לי כוחות לעשות דברים. ואנחנו רוצים לברר היום למה זה קורה. מאיפה המצב הזה, שפתאום אני מרגיש את הגוף כבד, לא בא לי לצאת מהמיטה, אני לא יודע מה קורה לי, לא בא לי לעשות שום דבר, לא בא לי להתעורר, לא בא לי לגלות את הכוחות שלי, מאיפה זה בא פתאום. אנחנו לא מדברים על מצבים של דיכאון קליני כזה או אחר, שפתאום מזנק עלינו, אנחנו מדברים על אדם רגיל, מתפקד, פתאום אין לו כוחות. זה הנושא. לפני הנושא אני רוצה להגיד שהלימוד היום יהיה לעילוי נשמת אדר בטרוני, שנפטרה באופן פתאומי בגיל 51, וביקשו שהלימוד יהיה לעילוי נשמתה. אולי מילה מה הרעיון של עילוי נשמת, שמקדישים פתאום שיעור לעילוי נשמת. אז הנשמה היא נצחית. הגוף הוא זמני, חולף. הנשמה עוברת מסע. במסע שלה, אחרי שהיא נפרדת מהגוף, היא לא יכולה לעשות בחירות. הנשמה לבד לא יכולה לבחור שום דבר. מה כן יכול לבחור? מי יכול לבחור? הגוף יכול לבחור. נשמה בתוך גוף. זאת אומרת, אנחנו, אנשים, נשמה בתוך גוף, עוזרים לקרוב שלנו, שנפטר, עוזרים לנשמת הנפטר במסע שלה, בתהליכים שהיא עוברת, במה שהיא חווה, איך, על ידי בחירה להחיות אותה, איך אנחנו מחיים אותה. על ידי זה שאנחנו מכניסים תוכן, על ידי זה שאנחנו עושים משהו מסוים, מקיימים מצוות מסוימות, מחדירים חיות, ולימוד הוא חלק מאותה חיות, ולכן משפחה ש... בעצם אנחנו אומרים לעילוי נשמת, אנחנו מזכירים את הנפטר ועוזרים לו בתהליך המסע הנשמתי שלו. זה על רגל אחת. בואו נחזור לנושא שלנו, אז שיהיה לעילוי נשמת הדר בטרוני. באמת כואב כשמישהו עובר הליך רפואי וההליך לא עובד כמו שצריך, או משהו קורה, זה אובדן גדול, והדרך להחיות אדם שנפטר, הדרך להחיות זה לחיות, ממש, לחיות עד הסוף. ולא רק להתאבל עליו חלק מהאבלות, חלק מה... להנכיח אותו בעולם, זה ממש לעשות יותר, לגלות יותר כוחות, לחיות יותר, להדליק את המתג חזרה. איזה מתג חזרה? מתג שבו לכאורה הייתה, עכשיו אנחנו מדברים עליו שהוא נכבה לך לפעמים. אז נחזור רגע לנושא של ה... נחזור לנושא המרכזי שלנו השיעור הערב. הנושא המרכזי הוא מה קורה לי כשאני כבוי, מה קורה לי כשאין לי פתאום מוטיבציה, למה זה קורה, מאיפה זה בא. אני רוצה לצאת לאיזה מסע לא רגיל, בשונה משיעורים קודמים, דווקא לתוך סיפור תנכי מסוים, ודרכו להפיק כמה תובנות. אבל לפני כן, בוא רגע נבין מה, מה קורה לי כשאני קבוע. יש לי איזה חבר שהוא איש עסקים, שסיפר לי שדווקא בתוך הקורונה, הוא נכנס לאיזה מצב כזה שהוא תמיד היה לוקח לו זמן, שפתאום הוא היה מרים את הראש, מסתכל למעלה, היה, הייתה לו איזו רוממות כזאת, מה אני רוצה לעשות? מה המטרה הגדולה שלי? לאן אני הולך? ופתאום בתוך הקורונה חלק מההזדמנויות נשמטו, הוא לא ראה הזדמנויות, ופתאום מצא את עצמו נלחם עלם, על לסגור את החודש. וכשאתה נלחם על הקטנות, ואין לך איזה רגע תנועה של לקחת לנתמלא אוויר, אתה מפספס משהו, משהו נכבה בך, כי אתה כל הזמן עסוק בניירת הקטנה, בדברים הקטנים, אתה לא באמת מצליח עכשיו להתמלא, כי אין לך את זווית הראייה העליונה יותר, הגבוהה יותר, זווית ראייה שתמלא אותך. אז... יכול לקרות לי מצב שבו אני נכבא בעולם העסקי שלי, יכול לקרות לי מצב שבו אני נכבא בעולם הזוגי שלי, שפתאום, זה לא שאני כועס, זה לא שאני עצוב, אני, אני פשוט לא מרגיש, אני כבוי. ויש לי מצבים שאפילו ילד, אתה רואה ילד כבוי, מיד רואים אותו, הוא יושב בחדר, סגור בחדר, שעות על גבי שעות, בתוך המשחקי מחשב שלו, בתוך המסכים למיניהם, אתה רואה שהוא כבוי. אתה רואה ששום דבר לא מעורר אותו. אתה אומר לו, בוא ניסע, בוא נלך, בוא נעשה. אין כמעט זיק של התעוררות. וזה יכול, דיברנו פעמים קודמות, שאין כזה דבר שמישהו מגיע פתאום למצב רגשי לא רצוי באופן טוטאלי. זה לא קורה סתם כך. יש איזו הידרדרות הדרגתית עד שאתה מגיע לשם. במצב שבו הנפש יותר מדי כבויה, זה מצב שבו מה? שאתה לא מחדיר חיות, אתה לא מתמלא, לא מחובר לשקע האנרגטי. אז נרצה לברר היום, מה זה השקע הזה? איך אני מחבר את עצמי לחשמל? מה קורה כשאין לי כוחות, שלא בא לי להתעורר? לא בא לי לעשות, לא בא לי ל... אין, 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 אין לי דרייב, אין לי מנוע, אין לי, אין לי מה שיפעיל אותי, אין לי מה שיניע אותי. מה קורה במצבים הללו ולמה הם קורים? בדרך כלל אנחנו מייחסים, הרבה פעמים נוהגים לייחס חשיבות רבה לאירועים חיצוניים. מישהו אמר לי משהו מסוים, מישהו פגע בי, לא הצלחתי בדבר מסוים. הילדות שלי, ההורים שלי דיברו עליי כך וכך, אז הילדה שבתוכי חוותה חוויות כאלה ואחרות, והרבה פחות לתנועות נפשיות שהן טבעיות, שמתרחשות ממילא. מה זאת אומרת התנועות הנפשיות הללו? זאת אומרת שיש מצב שבו מכבים אותי באופן לכאורה יזום, כדי שאני אדליק חזרה את המתג הזה. ואני רוצה, כדי להבין את מה שאמרתי עכשיו, לקחת אתכם לסיפור יוצא דופן דווקא אמ, בספר מלכים. אנחנו בדרך כלל בלימודי התבוננות לא נכנסים לתוך טקסטים אמ, תורניים כאלה, אבל הפעם הייתי חייב להביא איזה משהו, ניסיון יוצא דופן, על אלישע בן שפט, שהיה שופט ישראל במשך 66 שנה, סיפור, לכאורה רוב הסיפורים שקורים בנח, בנביאים, כתובים, לא כל כך ברורים. אם אין איזו פרשנות פנימית, אז המקצב נראה לפעמים קצת כמו מיתולוגיה, מה, מה הולך שם? ודווקא דרך הסיפור הזה אני רוצה לא רק ללמוד משהו על הסיפור, אלא ללמוד משהו על עצמנו. משהו על המתג הזה שאנחנו רוצים להעיר, איך אנחנו מדליקים אותו, למה הוא כבוי, ומה יש לי, מה אני יכול לעשות כדי בעצם להדליק את המתג. אז הסיפור הולך כך. אלישע בן שפט היה שופט, הוא היה תלמידו הגדול של אליהו, שאחרי שאליהו, או לפני שאליהו הנביא מסתלק, הוא אומר לו, מה אתה רוצה? והוא אומר לו, תן לי פי שניים ברוחך אליי. זאת אומרת, וחכמים מפרשים שיהיה לי פי שתיים אפשרויות לעשות מעשה ניסים. ולכן, אלישע זכור כמי שעושה הרבה מעשה ניסים, יוצאי דופן, סיפורים קסומים כאלה, מרעיבים בחלקם, קשוב לאלמנה, לגר, ובאחד הסיפורים הוא מוצא איזה אלמנה, הוא פוגש אלמנה ענייה כנראה, שבעלה נפטר ויש לה חובות, והוא הולך להושיע אותה. והסיפור הולך כך. הוא מושיע אותה על ידי איזה נס, כאילו לא ברור. הוא שואל אותה, מה יש לך? אני בכוונה אקרא את הסיפור, כדי להבין מה... את הפרשנות הפנימית על פי תורת הנפש היהודית. הוא שואל אותה, מה יש לך? איך אני יכול להציל אותך? היא מתלוננת שיש לך חובות, ואם היא לא תשלם את החובות, תיקחו לה את הילדים שלה. והוא אומר לה, טוב, בואי נראה מה יש לך, מה אפשר לעשות? אז היא אומרת לו, אין לי כלום, חוץ מכלי קטן, אסוך, של שמן. אז הוא אומר לה, טוב, תביאי את כל הכלים שיש לך. כל הכלים שתמצאי, נמזוג לתוכם מהכלי של השמן שיש לך, ואז תוכלי למכור את השמן, ויהיה לך כסף, ואת ובנייך תחיו והכל יהיה בסדר. זה הסיפור, שהוא לא כל כך ברור. זאת אומרת, מה רוצים להסביר לנו? שיש פה איזו אפשרות לעשות לנביא, לעשות ניסים? זה, זה כזה קצת רחוק, גם אם הוא ברור, הוא רחוק ממני, הוא לא אומר לי שום דבר, הוא לא נוגע בי, הוא לא רלוונטי. לקרוא אותו, בנח, מה... מה קשור אליי, והוא בטח לא אומר לי כרגע שום דבר על כיבוי והדלקה של החיות שלי, של גורם המוטיבציה שלי. אז בואו נתקדם עוד טיפה, נקרא את הסיפור עצמו, כי כל מילה בו חשיבה חשובה להבנה של מה אנחנו עושים במצבים שבהם המתג כבוי. זה יכול להיות מצב זמני, אבל מצב זמני בקלות מתארך. בקלות מצב זמני הופך להיות מצב שבו אני, אני מוצא את עצמי כבוי, שנה, שנתיים, חמש, עשר, בתוך זוגיות. שהכל בסדר לכאורה, מי שיבוא מהצד, יסתכל, לא ירגיש שום דבר. הכל נראה כמו שצריך. אבל בפנים זה מת, אין דופק, אין התלהבות, אין חיות, אין התרגשות, אין... יכול להיות גם בעבודה, אתה רואה אנשים, אני, אני חושב שאמרתי את זה פעם, שנים עבדתי במשרדים ממשלתיים למיניהם, ו... ותמיד היה מדהים אותי איך אנשים בגיל 25-30, שקיבלו עבודה ג'וב טוב, מתחילים לחשב, יורדים לחישובים קטנים. עד הפנסיה של גיל 65, 67, 62. עכשיו, אני לא אומר לא לחשב, אבל כשאתה בגיל 25 מונח בפנסיה שלך, משהו בחיות היומיומית שלך הוא כאילו, רגע, בוא נחכה שזה ייגמר, בוא נחכה ש שהזמן הזה, רגע, שיעבור עד אז. בדרך יש כל מיני נקודות ציון, יש uh, מפגשי ועד, יש חופשות, יש משכורת 13, יש פה, יש שם, דברים שיעוררו אותי, אבל אין לי באמת להט ותשוקה. ואני חושב שדיברנו על זה לא מעט פעמים, שאחד האתגרים הכי גדולים של החיים היהודיים זה חיים של להט, חיים של תשוקה, חיים של אהבה, חיים של כל מה שאתה עושה, אתה מתרגש בו. נחזור לסיפור שלנו, נקרא אותו, ספר מלכים, אישה אחת. מנשי בני הנביאים צועקת אל אלישה לאמור, עבדך אישי מת, בעלי מת. ואתה ידעת, כי עבדך היה ירא את השם. זאת אומרת, מדובר באחד, חכמים, חלק מהפרשנים אומרים, המדרש אומר שזה היה עובדיה הנביא, אבל אומרים, מי שמת, היה, לא היה סתם היה אדם, היה אדם שקרוב אליך, אדם שקרוב אל הקדוש ברוך הוא. והנושה, אלו שאנחנו חייבים להם חובות, בא לקחת את שני הילדים, לא לעבדים. היו לה רק שני ילדים כנראה. בא לקחת את שני הילדים ולקחת אותם. יש לי חבר נפלא ונהדר פה שמצטרף היום, עוזי מוזס, ואני מתרגש, הוא מחלים מקורונה. תודה רבה שאתה איתנו, וברוך הבא על הלימוד. אלישע אומר לאישה, אוקיי, אני מבין את הסיטואציה, מה אעשה לך? מה זה מה אעשה לך? אתה הנביא, אתה, אתה עכשיו, מה זה מה אעשה לך? תעשה משהו. הוא אומר לך, מה אעשה לך? ת, תגידי לי מה יש לך, מה יש לך בבית? בוא נראה, מה, מה, מה אפשר להתחיל לעשות? מה אפשר, מה אני אוכל לעשות? מה זאת אומרת, מה יש לך בבית? אז היא אומרת לו, לא, אין לי כלום בבית, אנחנו ריקים ואנחנו עניים. כי אם בבית יש אסוך של שמן, כלי קטן של שמן, אז הוא אומר לה, לכי לשכנים. תשאלי את כל הכלים הריקים שאת יכולה למצוא, קנקנים, כלים ריקים, כל מה שאת יכולה למצוא, אל תמעיטי, עוות, סגרת את הדלת בעדך, כל נקודה פה היא חשובה להבנת התנועה בנפש, ובעד בנייך, ויצקת על כל הכלים הללו, ותמלאי אותם. ואז היא תלך, סוגרת את הדלת, פך השמן, נס בעצם, פח השמן קורה שוב. היא ממלאת את כל הכלים, ואומרת לה, ואז קמלות הכלים, היא אומרת לבנה, תביא לי עוד כלי. והוא אומר לה, אין עוד כלי. זהו, אין עוד כלי, נגמר גם השמן. ותבוא ותגיד לאיש האלוקים, לאלישה, אומרת לו, זהו, עשינו מה שאמרת. אז הוא אומר לה, תמכרי את השמן, ותשלמי את מה שאת חייבת, ואת ובנייך תיוותרו בחיים. את ובנייך תחיי בנותר. זאת אומרת, מכל השמן שיצא תוכלי לחיות. מה אומר הסיפור הזה? מה המטרה שלו? מה התנועה? ואיך הוא קשור בעצם אה, להדלקת חיות ומוטיבציה? אז נכון שאנחנו לא בפסיכולוג בפרשה, אבל יש פה נקודה מאוד אה, מעניינת שהייתי רוצה להביא, משתי שיחות. אחת שיחה שאמר הרבי מלובביץ' אה, בתשמ"ו, 1986, שהיא מבוססת על שיחה של אדמו"ר הזקן. שמובאת בקצרים שלו. הוא אומר כך, הוא אומר, מי זאת אישה אחת? אישה אחת מבני הנביאים, אישה אחת זו הנפש, הנשמה. והיא צועקת, הנשמה היא כלי קיבול, יש לה חיות. לכל אדם, אחד הדברים הכי חשובים להבין שאין אדם שאין לו חיות. אין אדם שלא יכול לעורר את עצמו, אין אדם שלא יכול להדליק את עצמו ולחיות חיים של תשוקה. זה לא נשגב מאף אחד. כל אחד יכול להגיע את זה, אל זה. ואז הוא, האישה הזאת, פונה אל אלישע, פונה אל הקדוש ברוך הוא ואומרת לו, עבדך אישי מת, הנשמה מתה, אני לא חיה, אין לי חיות יותר, אני לא, אני כבויה, אני לא מצליחה להדליק שום דבר, אני לא מתעוררת פה לשום דבר, אמרתי לכם שאני מתנהב מה... אני לא מצליחה להתעורר פה משום דבר, החיים מכבים אותי, אני... זה עובר ועובר ו... אין, אין שום דבר שגורם לי לא לעונג, יש עונג קטן, זמני. אני, אני אפילו יכול להגיד שאני מכיר את התחושה הזאת. אני זוכר ש... טוב, אני לא רוצה יותר מדי פה לשים על השולחן דברים, <אז> אבל אני זוכר תקופות ששום דבר לא היה מעניין אותי, שום דבר לא היה מדליק אותי, שום דבר לא היה מעורר אותי, חוץ מהלימוד עצמו. החיים, כל מה שקורה בחיים היה יעבש, היה... כאילו, רק תן לי לברוח מתוכם לתוך הלימוד עצמו, כי לא מצאתי נקודה שתפרה אותי, שת... לא יודע למה, לא מצאתי. אני חושב שזו הנקודה הראשונה שאומר ש... אה, שאנחנו צריכים לשים אליה לב. הנקודה הראשונה, קודם כול צריך לבוא ביושר ולהגיד, אני כבוי. להודות בכך. אתה לא יכול לעזוב מקום שעוד לא היית בו. ואם אתה כבוי, אתה צריך להיות בו רגע, להבין שאתה כבוי, להבין אה, שאין לך אנרגיה. שאין לך חיות, וזה לא סתמי. עכשיו, נכון שלא צריך לעשות מכל דבר עכשיו עניין גדול, אבל צריך לקלוט את הנקודה הזאת. לקלוט שאין לך משהו שעבד... שיעיר אותך. עבדך אישי מת. אתה שומע משהו, אתה לא מתעורר. אתה רואה תמונה, זה לא עושה לך שום דבר. אתה רואה את הילדים צומחים, פורחים, זה לא מעיר אותך. צריך לקלוט את זה, שאתה לא באמת חי. מה, אתה באמת חי בדרך כלל? מאינטרסים קטנים, ממצב חשבון הבנק, כן, ככה או אחרת. אתה לא באמת מתעורר מדברים שצריכים לעורר אותך, מדברים אמיתיים בחיים. וזו נקודה, זו נקודה משמעותית. הנקודה הראשונה, אז אנחנו אומרים, להבין מה פשר כבוי. מה זה כבוי? כשאתה לא מחובר. מה זאת אומרת? על פי תורת הנפש, מה שאנחנו יכולים להסיק, זה שבעצם אין קשר בין הנקודה הפנימית שלך לבין כוחות הנפש שלך. אין מה שיזין לך את כוחות הנפש. בסדנאות חינוך, אמרנו את זה כמה פעמים בסדנת החינוך, שאתה רואה לפעמים ילד שהוא מתפקד, הכל נפלא. וי, וי, וי. אתה יכול לסמן וי על כל המעשים שלו, הוא עושה הכל כמו שצריך, ויש לו שני חברים שההורים רוצים, והכל מתפקד כראוי. אבל אתה רואה שהוא יכול יותר. יש משהו עצוב בזה שהוא יכול יותר, כי הוא כאילו לא מאמש את הפוטנציאל שלו, כאילו, אין לו... הוא, oh, יאללה, בואו נסתדר. ראיתי סטודנטים כאלה השבוע, בני 25, שככה הם שוכרים דירה ומסתדרים, אבל אין להם... להט, להפוך עולם, להגיע יותר, להשיג יותר, <coughs> לא בהכרח בכסף, אלא אין להם איזו תנועה, מוטיבציה גדולה, רצון גדול להשיג משהו יותר מהנקודה עכשיו הספציפית. מה שמעניין אותם זה לסגור את החודש, להרוויח עוד קצת, להחליף לרכב, לקנות רכב יותר טוב, לא איזה משהו גדול שמעיר אותך. וכל אדם חייב שתהיה לו כזאת נקודה. וזאת עמדה, עמדה של רוממות. זוכרים את החבר, האיש העסקים שלי, ש... שעשה הרבה פעמים לא מעט כסף, הפסיד גם לא מעט כסף, אבל כמה הוא הרוויח וכמה הוא הפסיד, לא ממש משנה. מה שמשנה שתמיד היה לו תנועה של רוממות. התנועה של רוממות זה התנועה של, אני רגע עולה מהכאן ועכשיו, ואני מסתכל, וזה מעיר אותי. ואני אומר, וואו, החיים זה לא העיסוק הקטן באיך אני סוגר את החודש, איך אני מתפרנס, או איך אני... עושה את הדבר הקרוב, אלא יש משהו קצת גבוה יותר. ובלי החיבור הזה, קשה לי למצוא את המוטיבציה שלי. אז הדבר הראשון את הנשמה, על פי הסיפור, אני כבויה. הנשמה צועקת, אני מצטט ממש מהרבי מלובביץ', הנשמה צועקת, עבדך אישי מת. והנושה בא לקחת את שני הילדים לו לא לעבדים. מי זה הנושה שבא לקחת? אז מסבירים שהנושה, רגע, מי זה הילדים? כל פעם שאתה, מה זה, מה זה חיות? כשלאדם יש חיות, זאת אומרת שהרגשות מתעוררים אצלו. כשאין לו חיות, אין לו רגשות שיניעו אותו. הרגשות קבועים או הולכים בכיוון הלא נכון. הרגשות המרכזיים שמניעים אותך, אנחנו עכשיו בימי ספירת העומר, אז יש הרבה עיסוק בעניין הזה, זה האהבה ויראה. דיברנו על זה כמה פעמים, שהם הכנפיים של האדם. הם אלה שמרימים אותו למעלה. הכנפיים הם לא עיקר האדם, הם לא הוא, אבל הכנפיים הם מה שדוחפים אותך קדימה. מניעים אותך ממקום אחד למשנה, או בלי כנפיים אתה לא יכול להתרומם. אז הנושה בא לקחת את שני הילדים שלך. אדם שאין לו חיות, מה חסר לו בדופק הפנימי? מה באמת חסר לו? אהבה. אהבה זה אומר שאני רוצה... לקרב עוד דברים לתוך החיים שלי. אני סקרן, אני מתעניין, אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד, אני רוצה להתפתח, אני בן 85, נרשם לקורס חדש. אני לא מוותר לעצמי, אני לא אומר, אה, אני כבר בן 60, מה יצא לי עכשיו מללמוד דבר חדש, אני אשאר במקומי? יש לי אהבה לדברים, אני רוצה לדעת, רוצה להכיר. יראה, אני מוכן רגע להגיד להודות בכל גיל שזה היה גיל עכשיו ללמוד. אני מוכן לסגת לאחור, לקבל, להשפיע ולקבל כל הזמן בתנועה הזאת. ואני זוכר כל מיני קורסים, כשהייתי באוניברסיטה, שגיל הספיגה האידיאלי הוא בגיל 18 עד 25, אז האדם הוא הכי כשיר מבחינה אינטלקטואלית להכיר דברים מסוימים, או כל מיני קורסים ש שהיכולת שלך להשתנות בגילאים מבוגרים הוא הרבה יותר קטן, וצריך לקחת את הקורסים האלה, שמנסים למצב אותך ולמסגר אותך במקום מסוים, ולא לתת להם ביטוי ומקום. למה? כי מנסים לסגור אותך. ולא לאפשר לך לצמוח, לא לאפשר לך להתעורר. אדם שמתעורר ויש לו חיות, הביטוי הגבוה ביותר של החיות הזאת זה שהוא עושה, שהוא נע, שהוא רוצה, שהוא, שהוא חי. זה עצם החיים. ואדם שאין לו חיות, אין לו אהבה ואירע אמיתיים. אין לו רגשות, אין לו בנים, לכן זה שני בנים. אהבה ואירע, אלו שני הרגשות הדומיננטיים ביותר באדם, הם רגשות שכליים, זאת אומרת, שאתה מבין משהו ואתה מעורר אותם, והנושה בא לוקח לך את הילדים. אז בעצם הנשמה אומרת, אני מתה, והנושה, מי זה הנושה? הנושה, בשפת הטניה, זה הנפש הבהמית, זה העולם. העניינים, השגרה, הלא הצלחתי כבר כמה פעמים, אז אני כבר לא חושב יותר גבוה, זה לא מסתדר לי, ניסיתי ארבע פעמים דייט, זה כבר לא עובד, אותו בן זוג, זה לא חי. הדברים שלכאורה נראים שגרה, אין באמת שגרה במחשבה היהודית. אין דבר כזה שגרה. כי העולם מתחדש בכל רגע, ואם הוא מתחדש בכל רגע, לא יכול להיות שיהיה רגע אחד שהוא דומה למשנהו. לא יכול להיות כזה רגע. אבל מה? אתה חייב להיות מחובר לדופק הזה של ההתחדשות. אתה חייב לקלוט את ההתחדשות. אז הנושה בא ולוקח לך את הילדים מהעולם, המרוץ, השגרה, הכישלונות, הפחדים. המה יהיה, מה אומרים, מה הולך להתרחש. אתה עצמך. זאת אומרת, יש כאן מג... מנגנון, מי מסתיר לך עכשיו את החיות? העולם עצמו. יש כאן מנגנון טבעי, שלכאורה אמור לכבות לך, להנמיך לך את ההתלהבות. הספר הפוך עוסק בכך באריכות, בערוכ... על חשיבה יצירתית ומימוש פוטנציאל, שחלק מהתפקיד של העולם זה להנמיך לך את ההתלהבות, להנמיך לך את החיות. שלא תתלהב, שלא תחיה, שלא תרצה לצאת מהכלים שלך, שלא תרצה לעשות דברים יותר. זה כמו, הוא מביא פה את, אה, מלשון "כי נשני אלוקים", זאת אומרת, יוסף קורא לבן שלו, מנשה. ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, למה? "כי נשני אלוקים את כל עמלי ואת כל בית אבי". ומה הוא מנסה להגיד? יש לו שני בנים ליוסף, אפרים ומנשה, והבן אפרים, מה המשמעות שלו? פריון, שהוא עושה, שהוא יוצר. והבן מנשה, מה המשמעות שלו? שעכשיו יצאתי לגלות למצרים, כאילו, השכיחו ממני את ה... מי אני? את המקור שלי, את ההתלהבות שלי, את המוטיבציה שלי, כל זה כאילו מושכח אצלי, לא תופס אצלי מקום. זאת אומרת, יש תהליך מובנה בחיים, שיש איזו נקודה של שכחה. אתה יוצא לתוך העולם, והעולם משכיח לך. משכיח לך את ההתלהבות, משכיח לך את החיות, ובקלות, את, אתם יודעים מה? זה לא העולם. אנחנו, גם קל לנו כל כך... להוריד התלהבות וחיות אצל אנשים אחרים, אצל הילדים שלנו, אצל בני הזוג שלנו, אצל, אצל אנשים אחרים. קל לנו מאוד להוריד את להם את ההתלהבות. כי אנחנו מפחדים משינוי לפעמים, כי אנחנו מאוימים. ממישהו בא עם מלא התלהבות וחיות, אז מה אתה אומר לבן שלך? אהה, eh, מה, מה, מה אתה אצלך מזה? לך למסלול הבטוח, אל תנסה רגע לחשב... מישהו בא עם עודף התלהבות, הוא מאיים עליך. הילד שלך הוא אשתך, אתה כאילו... אני מכיר אותך, אתה לא תעמוד בזה הרי שבועיים, בשביל מה תלך? בשביל מה תעשה? וזו תנועה טבעית בנפש, שאפילו אני לא שם לב אליה לפעמים. כמה אני מוריד רגע מהילדים שלי, כמה אני מוריד רגע מאשתי, כמה אני לא נותן להם. הנושה לפעמים, זה אני. לפעמים אני הנושה, הנשמה מתה, היא זקוקה לאיזו התחדשות, ואז אשתך אומרת לך, בוא, בוא נעשה איזה שבת במדבר, טוב, במדבר. לא משנה, כל אחד ומה שאומרים לא. ואתה אומר, אה, בשביל מה? אני, אני הכי טוב לי בבית. הכי טוב לי בבית. זה הכי כיף לי בבית. כי, כי זה, יש לי את כל מה שאני צריך. אבל טוב, רוצים שינוי, הבית שלך נהדר. רוצים קצת משהו לחיות, משהו לעורר את הנשמה, אמצעים חיצוניים או אמצעים פנימיים. אני יודע שאתה יודע הכול, אבל, אבל אולי ננסה רגע להחיות את הנשמה באופן אחר. כי נשני אלוקים, זאת אומרת, הנושה הוא מי שמשכיח ממך. מה הוא משכיח ממך, הנושה? מה הוא בעצם משכיח ממך? הוא לוקח לך את הילדים, שני ילדים את האהבה והיא רע. תמיד כשמישהו כבוי, זאת אומרת, יש לו את הפוטנציאל למה שהוא חוסם אותו מלגלות את ההתלהבות, את החיות, את התשוקה. ואז הנושה בא ומשכיח ממך את זה. זאת אומרת, הוא עושה תהליך שלא רוצה לגלות, אבל מה הוא משכיח ממך? וזו הנקודה אולי החשובה ביותר, אני חושב, בשיח שלנו, בסיפור הזה. זוכרים את ההמשך? ואומר אלישע, מה אעשה לך? איך אני יכול לעזור לך? תגידי לי, מה יש לך בבית? זאת אומרת, שהוא אומר לה, תגידי לי, מה יש לך בבית? מה הוא מתכוון? איזה כוחות נשארו לך? מאמי, את, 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 הנשמה שלך כבויה. אין לך כוחות. אתה יושב בבית זומבי כל היום עם, עם השלט, לא מנסה להעיר את עצמך. טוב, בוא רגע נשב עכשיו, בוא, בוא נשאל עם מה אפשר לעבוד. מה, מה, אתה רוצה משהו חיצוני? אני יודע שאתה חושב שמיליון עבודות ואיזה משהו חיצוני יעיר אותך, אבל במקום להסתכל רגע על סדרה של דברים חיצוניים ולחשוב שהם יעירו אותך ויעוררו לך מוטיבציה, בוא נראה רגע מה יש לך, מה נשאר בנפש. איזה כוחות הנושה, הנפש הבהמית, העולם, המרוץ, האסתר, האלם, אימא שלך, אבא שלך, לא מסתירים לך יותר. איזה כוח אפשר לעבוד איתו. זאת אומרת, הנקודה פה, אני חושב שהיא חשובה, רק שנייה. הנקודה החשובה פה היא... שאתה צריך רגע לעצור, אחרי שקלטת שאתה כבוי, לשאול את עצמך, קודם כל להאמין שיש פתרון. להאמין שיש בך משהו שיכול להידלק מחדש. אל תאמין אף פעם, זה יסוד בחינוך בכלל, שאתה עצלן. אתה עצלן, אבל אל תאמין שאתה עצלן. אל, אל, אל תקנה את זה, אל תזדהה עם העצלן. אל תזדהה עם... <laughs> אני יודע שאתה עצלן, לכן הורה לא יכול לקטלג אף פעם. ולא יכול להגדיר, ברגע שהוא מגדיר זהו, הוא סגר על הילד. הרי מה הוא רוצה לה, שהילד יאמין? הוא רוצה שהילד יאמין הפוך שיש לו נקודה פנימית שיכולה להתגבר על העצלות, שיכולה להתגבר על התנועה הזאת בנפש שלו, שלא יזהה את עצמו עם הבהמה, עם הנושה. אל תזדה עם הנושה, הנושה הוא רק לוקח לך לרגע אחד את הכוחות, את ההתלהבות, את הרגשות, את החיות. הוא רק לוקח לרגע, אבל לא, הוא לא בעל הבית, הוא רק הנושה שלוקח את זה לרגע. והתפקיד שלו, נשני, נשני זה מלשון שכחה, הוא משכיח ממך. ואז אומר לאלישע, רגע, בואי נעצור, בוא תעצור. אל תאבד את המרמור על זה שאתה כבוי. ברגע שאדם אפילו לא מתמרמר על זה שהוא כבוי, כאילו הוא לא מוכן להודות בכך וקצת להתבאס, המצב יותר קשה. כי, כי אנחנו, הוא סוגר לו בעצם את היכולת לראות מה הכוחות הפנימיים שלו. הוא לא מוכן לחפש. אז אלישע אומר לה, בואי רגע נראה אם את עדיין מתמרמרת. בואי נראה איזה כוחות נשארו. בואי לא נתייאש. בואי ננסה לראות מה נשאר לך בתוכך. הנשמה, מה את מאירה עדיין? ואתה אומר לו, לשפחתך, אין לי כלום, כי אם אסוך של שמן, לא נשאר לי שום דבר. מה נשאר לי? אני כבוי, אין לי מוטיבציה, אני יושב על הספה, אני מת. Dead man walking, לא בא לי על שום דבר. לא בא לי... אני, אני, אני אעשה כל מה שצריכים, אני, אני אעשה אבל בתנועה של זומבי. כשמישהו אין לו אנרגיה, אתה רואה את זה על ההליכה שלו. כל התנועה שלו היא כבדה. כשמישהו חי, הוא זריז. אתה לא משנה מה משקל העצמות וכמה הוא בכושר. כי יש לו דברים שמחכים לו, כי יש לו מה שהוא רוצה להשיג, יש לו כוחות שרוצים להתגלות. וכשאין לו הכל כזה עובד, אז היא אומרת לו, אין לי כלום, אני הנשמה, אני מתה. רק מה נשאר לי? נשאר לי אסוך שמן. ומה זה אסוך שמן? אסוך שמן זה עצם... אני, תכף אני אענה, אני אענה על השאלות תכף. אסוך שמן זה עצם... זה העצמות שלי. שמן מבטא את מה? את נקודת העצם של האדם. למה? כי כשאתה קוטש זית, מה שיוצא ממנו זה התמצית שלו, האסנס, השמן שבו. ושמן זה העצמיות שלו. ומה זה העצמיות? העצמיות זה מקום שבו לנושה, לנפש הבהמית, לטבעיות, לכישלונות של העבר, לפחדים, אין שליטה עליהם. העצמיות, צריך לברר אולי קצת לעומק, אולי טיפה נחתור רגע להבנה מה זה אותה עצמיות. עצמיות זה מקום שיש לכל אחד בנפש, המקום הגבוה ביותר שיש לו בנפש והוא יכול להתחבר אליו, ולשום דבר חיצוני, שום דבר חיצוני לא יכול לשלוט בו במקום הזה. זו העצמיות שלו. זאת אומרת, אין ילד, אין מבוגר, אין אישה, אין איש, שאין לו נקודה עצמית. מה מאפיין את העצם? אולי חשוב להבין. כשאני אבין מה מאפיין את העצם, אני אבין למה כל כך חשוב להשתמש בעצם, להתחבר לעצם. הרי מה בסוף המטרה? תזכרו את הסיפור, מה המטרה? לקחת את כלי השמן, יש לך אסוך אחד בלבד של שמן, ולשפוך אותו לכלים הריקים, לשאר כוחות הנפש, למלא אותך מאותה נקודה עצמיות. זאת אומרת, מה היא אומרת הנשמה? אני, אני מתה. אומר לה לישה, רגע, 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 מה נשאר לך? אז היא אומרת, נשאר לי? רק הנקודה העצמית שלי. זהו, חוץ מזה אין לי כלום. אז הוא אומר לה, טוב, בואי נעשה נס. בואי ניקח את הנקודה העצמית הזאת, נתחבר אליה. זה לא באמת נס. נתחבר לנקודה העצמית הזאת ונשפוך אותה עכשיו לתוך הכלים שלך. מה זה הכלים? כוחות הנפש. כוחות הנפש זה מה שמתגלה. זה הכוחות שמתגלים, הכוחות הפנימיים שמתגלים בחיים עצמם. וכדי להבין את התהליך הזה, שהוא ה... פה אנחנו דוקרים את הנקודה. את התהליך הזה שבו אני לוקח בעצם את העצמיות שלי, אני מתחבר אליה, אני כבוי, אין לי מוטיבציה, לא בא לי לחיות, לא בא לי... אתם יודעים מה, זה, זה, זה לא דיכאוני, זה לא שלא בא לי, זה, זה... כבד. כבד. כדי להבין את התהליך הזה, אני חייב עכשיו מה? להבין מה זו עצמיות. ויש אש, שני מאפיינים מרכזיים של עצמיות, אפשר לדבר באריכות על עצמיות, ושני מאפיינים מרכזיים של עצמיות. המאפיין הראשון, בואו ננסה אולי להבין את זה, אמרנו שתורת הנפש היהודית ניזונה מאיפה. הבורא כאילו נתן לאדם אה, ספר אנטומיה, להבין את הנפש שלו, כדי שיוכל להבין את הבורא. לפעמים אפשר גם לעשות הפוך, מתוך הבנה, רגע, ראייה אינטלקטואלית של שאלה מהו הבורא, להבין, רגע, מה קורה אצלי בנפש. התמונת מראה הזאת עוזרת לי להבין את עצמי. אז כשאתה חושב על הבורא, אתה חושב על עצמך, שמה בעצם הבורא צריך? חייב להיות לו תנועה שבו הוא לא צריך שום דבר, שבו הוא עצמי, שבו שום דבר אתה לא יכול לתפוס אותו בשום דרך או צורה. נחזור לנפש. מה זה עצמיות? אחד המאפיינים של עצמיות זה שאתה לא צריך שום דבר. אין לך צורך בכלום. זאת אומרת, בכל מקום שיש לי צורך, אז אני מוגדר על ידי אותו צורך. הצורך הוא זה שמגדיר אותי. אני עכשיו צריך סיגריה. הסיגריה מגדירה אותי. אני צריך ילדים. ילדים מגדירים אותי, הצורך בילדים. אני צריך עכשיו יחסים עם... כאלה ואחרים, אני צריך לאכול משהו. כל מה שאני עושה בעצם תופס אותי בצורה חלקית ומגדיר אותי בחלקיות שלה. זו נקודה קצת חמקמקה עצמיות, כי, כי זה העצם, זו הנקודה הכי פנימית של האדם. נקודה שלא מתבטאת בעצם בתוך כלי מסוים. העצמות זה מה? זה מקום שבו אני לא צריך שום דבר. אין לי שום צורך בכלום. מקום, ראיתי דווקא היום פוסט נפלא של uh, בחור. מאוד מעניין, אז הדפסתי דווקא את הפוסט הזה, שאולי מבטא את זה קצת, אני חושב, את הנקודה הזאת של העצמיות הזאת. שני בחורים נחמדים, שניהם גייז, והם פגשו את אחד הספרים שלי, את להכיר את הבורא לפני כך וכך שנים, והתרגשו מה, מה, מהממצא החדש, מהרעיון, למדו, התחברו לחסידות, פתאום היום הם מחוברים... לתורת הנפש היהודית, לחסידות, להרבה דברים שקשורים. והם מקיימים אצלם בבית בכל שבוע שיעור לימוד אה, בתניה, שזה עניין, למי? לחבר'ה שלהם, לגייז. עכשיו, זה מעניין כשלעצמו. אה... והוא פותח את הפוסט, דווקא פגשתי את הפוסט שלו לפני השיעור שהוא תפס אותי רגע, הוא אומר... כל הזה, מה, מה, מה אתם, כאילו, אומר, כאילו, מה אתם רוצים שאני אעשה עכשיו? אוקיי, אני גיי, ואני התאהבתי בתורת הנפש היהודית. אז, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אז לא ילמד. בכל זאת, יש פה תכנים שיכולים להעצים ולחזק, אבל זה לא הנקודה שאני מדבר. הוא אומר, אני יודע, אני מצטט אותו, יש פמיניסטיות ומזרחים וערבים וגייז כאלה ומיעוטים, וכל אחד רוצה לקבל את ההכרה שלו, את הזכויות, את ההטבות. כל מיעוט משוכנע שהוא הכי סובל. וכל ארגון שעומד מאחורי קהילה שכזו, עסוק במתי? ובאיך להגיד לא. עכשיו תורנו להגיד לא. הוא אומר, מתי העולם מתהפך לטובה? ואני מוסיף פה, מתי אתה מתחבר לנקודה העצמית שלך? כשאתה מפסיק לשאול מה צריכים ושואל מה צריכים ממני. ופה יש לנו כוח להגיד, הבורא צריך אותי, צריך שיביא תיקון לעולם, שיביא מסרים חיוביים, שיעשה אור וכולי וכולי. אז, אז אם אני נוגע בנקודה שלו, אם אני מנסה רגע לחזור אליה שוב, יש לך מקום בנפש? תחשבו רגע עכשיו בצורה עצמית, בצורה אפילו חילונית. מתי אתה משוחרר? כשאתה לא צריך שום דבר. מתי האהבה שלכם מגיעה לדרגה הכי גבוהה? כשאתה לא צריכים כלום מאף אחד. כשאתה צריך משהו, תמיד הקשר תלוי באינטרס. במה אני אקבל, במה אני אשיג, בכמה אני יפה, בכמה אני מוצלח. מתי הקשר הכי חזק? אני לא צריך ממך שתהיי עבורי שום דבר. לא צריך מישהו שיסדר לי, יעשה עבורי, יפרנס, יביא... אני לא צריך. זאת אומרת... אחרי זה יש עניין שכל אחד צריך לעשות מה שהוא צריך לעשות. גילוי הכוחות זה עוד עניין, תכף נדבר עליו. אבל הנקודה העצמית והגבוהה שאומרת הנשמה לנביא אלישע, מה שנשאר לי זה רק מקום שבו אני אוכל לשחרר ואז אני לא צריכה שום דבר. ובמקום הזה שאני לא צריך לשחרר שום דבר, אני מחובר לנקודה הכי, הכי עצמית שלי, וזה מאפיין אחד של העצמיות. מאפיין נוסף של העצמיות זה שהעצמיות מולידה מתוכה היא בעצם מולידה מתוכה את מקור החיות, היא מקור חיות מבעבע, בלתי נגמר, כי במקום הזה שאתה לא צריך, יש לך חיות אינסופית, שהיא בסוף יכולה להזין את כל כוחות הנפש שלך. ומתי מתי זה קורה? מתי אתה מזין את כוחות הנפש שלך? האדם, כשהוא עצמי, הוא לא נזקק לכלום. הוא אפילו לא נזקק לבת זוג, לא נזקק לאוכל, הוא לא נזקק לשתייה, לא נזקק לחיים. ברגע שהוא מתחבר עם העולם, עם המציאות, עם האחר, פתאום יש לו יחס כלפי האחר. היחס כלפי האחר אומר שהעצמיות רוצה להתגלות. והיא רוצה להתגלות על ידי כמה מוטיבציות, כמה רצונות גבוהים שמתעוררים בה. דיברנו על הרצונות הללו כשדיברנו על, אני חושב, על התמודדות עם דיכאון. דיברנו על שיש לכל אדם, יש מוטיבציה גבוהה, שהיא אמורה להיות המנוע המרכזי שלו, שהיא אמורה זו להיות זאת שדוחפת אותו. אם הוא מתעלם מהמוטיבציה הזאת, אם הוא לא מאתר אותה בחיים שלה, אם הוא לא מרים את הראש רגע לזהות אותה, הוא גם לא יכול להתחבר בעצם למה, מה השליחות שלו בתוך העולם. מה, איך הוא יכול לעורר את עצמו, איך הוא יכול להדליק את עצמו מחדש. אתה לא יכול להידלק, להדליק חזרה את הכפתור, אם אתה לא, אין לך תודעת שליחות כלשהי, אם אתה לא מחובר למוטיבציה הזאת. ומהם המוטיבציות? בקצרה אני אחזור. אמרנו שיש כל אדם, זה תלוי בתנועה, במבנה הנפשי שלו ובמאפיינים הייחודיים שלו, אבל לכל אדם יש מוטיבציה ייחודית. יש כאלה שהמוטיבציה הגדולה שלהם בחיים זה לתת, לעשות טוב, להעניק לזולת. יש כאלה שיש המוטיבציה הגדולה שלהם בחיים היא הפוכה. היא לא להעניק כמו לשאול, להבין, לחקור, מה האמת, מה נכון, איפה הצדק, איפה האמת. זאת אומרת, התנועה שלו היא כל הזמן תנועה של חתירה, של עמדנות, ויש מאפיינים לכל אחת מהמוטיבציות מה, אה, הללו, והרבה פעמים להיוולד, יכולים להיוולד רגשות לא חיוביים. אבל לכל אדם יש מוטיבציה שמאירה אותו. אחת אמרנו, מה טוב אני עושה בעולם, שנייה אומרת, רגע, מה נכון, מה צדק, מה אמת? תנועה הרבה יותר חקרנית. אם הראשונה היא הרבה יותר חברתית, השנייה הרבה יותר חוקרת, מבקשת להבין. תנועה שלישית, מוטיבציה שלישית שיש לאדם, זה לחפש את האחדות בתוך העולם. האחדות במובן של אדם שרוצה לרצות, זה גילוי לפעמים לא חיובי של תנועה גבוהה, של מוטיבציה גבוהה, של רצון גבוה של מה. אני לא רוצה שיהיה מריבות בבית, אני לא יכול לקבל מריבה, לא, לא יכול להסתדר עם זה, ש, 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 שאנשים חולקים או רבים לידי או שלא מקבלים אותי. למה? כי אני רוצה שהכול יהיה, יהיה אחד, תהיה התקללות. אחד לא במובן של אחידות, אלא שתהיה התקללות. שנוכל להיות, למצוא את האחד בכל אחד, ולכן אני לא סובל מריבות או ריצוי או תנועות שכאלה. אז אמרנו עד עכשיו שיש שלוש מוטיבציות, אני לא מעביר את כל השיעור הזה, רק נוגע בהם בקצרה, שלוש מוטיבציות מרכזיות עד עכשיו. דיברנו על לעשות חסד, דיברנו על תנועה של צמצום ומחקר להבין, שזו תנועה של התעלות, כי אני כל הזמן חוקר, מנסה לבחון, דיברנו על תנועה של התקללות. שהיא בעצם, אני רוצה לאחד בין דברים, בין ימין ושמאל. והתנועה האחרונה היא של מה? של אני רוצה להשפיע על העולם. אני רוצה שהשם שלי ייזכר. אני רוצה לדעת שהשפעתי על אנשים. זה שונה מלתת. לתת, אני נותן לך ככה. לא צריך אפילו שתדע מי אני, מי שנתן לך. עיקר התנועה שלי זה בלתת. עיקר תאכלו. להשפיע זה, אני רוצה לראות שאתה משתנה. אני רוצה לראות שמה שאמרתי פעל בך. אני רוצה לראות שלי היה ערך והיה מי שקיבל את הדברים שלי לתנועות שונות אה, בהשפעה. הנקודה של העצמיות היא נקודה של רק אני לבד. ברגע שהעצמיות פוגשת את הזולת, אחת מארבעת, מתגלות אחת מארבעת המוטיבציות הללו. ואין אדם שאין לו מוטיבציה כזאת שהיא דומיננטית אצלו. אדם שהוא יותר חברותי, אז אתה רואה עליו שהוא אדם יותר של חסד ויותר עשייה. אדם שהוא יותר חוקר, יותר למדן, יותר פדנט, יותר מחפש, הכל חייב להיות כמו שצריך. אתה רואה שהוא אדם של חיפוש אחר האמת והצדק והנכון, וקשה לו להתפשר לדברים הללו. הוא גם יסבול ממראה שחורה, יש גילויים לפעמים לא טובים של התנועות הללו. ואדם שמחפש את ההתקללות, אתה רואה שהוא... שהוא... שהוא יחפש את הלעשות טוב, את האהבת הזולת בכל מחיר, לראות את המעלות בכל אחד, ויש לזה את התנועות הלפעמים הלא חיוביות, אני לא מדגיש אותן, ואדם שרוצה להשפיע, שזו המוטיבציה המרכזית, כך הוא מגלה את העצמיות שלו, הוא רוצה לגלות את, ה, את העצמיות, את העצם שלו, על ידי השפעה, חייב שיהיה מק, מי שיקבל. מה קורה לך, מתי אתה כבוי? פה אנחנו מתחילים לקלוט, מתי אתה כבוי? כשהעצמיות. שהיא המקור למוטיבציה של החיים שלך, לתנועות המרכזיות שלך בחיים, לא חודרת לתוך הכלים. וכשאנחנו אומרים כלים, היא לא חודרת לתוך כוחות הנפש שלך, היא לא משפיעה על הרגשות שלך, היא לא משפיעה על השכל שלך, המוטיבציות הללו. במקום לחשוב איך אתה חוקר, איך אתה לומד, איך אתה, איך אתה מתעלה, איך אתה מבין, איך אתה מגיע לשאלות מסוימות שקשורות לאיך העולם בנוי, אתה בכלל לא עוסק בזה, אתה בעולמות אחרים. או שאתה מכחיש את זה, או שאתה עסוק בחרדות שלך, או שאתה עסוק בפחדים שלך, ואז אתה מכבה את עצמך. אז מה אומר לנו אלישע, אומר לה, אה, לבת הנביא? היא אומרת לה, נשמה, אוקיי, עכשיו יש נקודת העצמיות, לכי, תביאי את כל הכלים שלך. גילינו את הנקודה. גילינו מה, איך אנחנו מדליקים את זה. מה נשאר לנו בעצם לעשות? מה נשאר לנו? לשאול מה הם הכלים, ואיך אני מחבר. בין העצמיות שלי, בין המקום שבו אני לא צריך שום דבר, אני לא צריך, אני רוצה להשפיע. אני רוצה לחקור, אני רוצה לעשות טוב בעולם, אני רוצה למצוא את האחדות בעולם, אני רוצה, וככה אני רוצה לגלות את העצם שלי. אני לא צריך כלום מאף אחד, מאף אדם. זה לא שאני צריך משהו. ואז ברגע שאני מתחבר לנקודה הזאת ויש לי מספיק כלים, אני מתהלך בעולם, לא יכול להיות כבוי, לא יכול להיות משהו שיחבר אותי. אולי אחת הדוגמאות המרתקות בעניין הזה היא של ויקטור פרנקל, שמספר, ב... האדם מחפש משמעות בתוך, בתוך הגטאות שהוא חווה ובתוך הקושי והתופת, אנחנו רגע לפני יום השואה, בתוך התופת הוא מספר מה? הוא מספר שהדרך שלו להתמודד עם הקושי והתופת הייתה על ידי זה שהיה לו בראש את הרעיון של הלוגותרפיה. זה, זה, זה כמו שיושב אדם ועכשיו חושב, רגע, אני בתוך הגטו, איך אני אעביר את השיעור בלימודי התבוננות, חס ושלום, כן? בלימודי התבוננות בעוד חצי שנה כשנשתחרר מכאן. זה, זה מה שהיה לו בראש. ככה הוא כותב, האדם מסוגל לשאת רעה, השפלה, פחד, זעם, להתמודד עם עוולות בתנאי שהוא רואה פשר בסבלו. אסיר, הוא כותב על מי שהוא רואה סביבו, שאבדה אמונתו בעתיד, בעתיד שלו, גורלו נחתם. זהו, הוא ימות. לא יהיו לו כוחות להתמודד יותר. הוא יהיה כבוי. כשאתה כבוי, אין לך כוחות. כוחות הנפש לא מאירים בך בעוצמה. ודאי שזה יבוא לידי ביטוי אחרי זה בכל מיני אפיקים גופניים. ודאי, אתה גם לא יהיה לך כוח לצאת אפילו לעשות ספורט, או לשנות תזונה, או... או לעשות כל דבר אחר. מי שעבדה אמונתו בעתיד, בטלה גם אחיזתו הרוחנית. דווקא האמונה במשמעות, הוא אומר, ללא סייג, עושה את הכישלון המוחלט לניצחון הרואי. מה הוא מלמד אותנו פה? הוא מלמד אותנו נקודה מאוד משמעותית, שכשיש לך את החיבור הזה לאחת מארבעת המוטיבציות, ושואלת איריס, האם המוטיבציה הרביעית היא לא סוג של הראשונה? לא, הסברתי עכשיו. כי המוטיבציה לתת היא אני נותן. והמוטיבציה להשפיע זה אני רוצה לראות אותך מושפע מהדברים שלי, אני רוצה לראות אותך מושפע מהרעיונות שלי. אני נותן כדי ש... כי יש לי מסר להעביר לעולם. אלו שתי תנאים שונים, שתי תנועות שונות בנפש. למרות הדמיון, שהוא לכאורה בהם, כי שניהם יש מגע עם האחר, מגע עם הזולת. אז אומר ויקטור פרנקל, במקום שבו האדם מחובר לאחת המוטיבציות שלו, לעצמיות שלו, הוא יכול לשאת כל קושי. הוא יכול להתמודד עם כל דבר בעולם. אין, אין דבר שהוא... מה, מה זה לתקן זוגיות לעומת אה, כאלה דברים? מה, מה זה עכשיו בעיה עם ילד? מה זה עכשיו איזה מצב כלכלי לא קשה? כל קושי נראה לך עכשיו, אתה לא רואה אותו, כי אתה מלא, מלא חיות ומוטיבציה. והמוטיבציה מדליקה אותך. והרבה פעמים אנשים, דווקא במצבים יותר מוצלחים בחיים, זאת אומרת, כשהם לא עומדים מול קושי יוצא דופן או מול איזה אירוע גדול, כשיש אירוע גדול הם רותמים את כל הכוחות ויש להם פשר. לפעמים דווקא בשגרה אין להם פשר, דווקא בשגרה הם נחבים. כשהכול טוב, הכול מוצלח, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, להתחבר לעצם הנשמה. זאת אומרת, לגלות את המוטיבציה שלך, מה המוטיבציה הגדולה שלך? ולהתחיל לשפוך אותה לתוך כלים. אז עכשיו אנחנו צריכים להבין אולי טיפה להעמיק בתהליך הזה של מזיגת העצמיות, העצם, השמן, לתוך כלים. ואל תמעיתי בכלים. זוכרים מה הוא אומר לה? תביאי עוד כלים עד שנגמרי הכלים. אבל אל תמעיתי, אומר לה, לה אלישע. תביאי כמה שיותר כלים, ככל שיהיה לך יותר כלים, את תוכלי יותר. להחיות את עצמך, ויותר להיות מלאה תשוקה, והתלהבות, וחיות, ויותר מוטיבציה. זאת אומרת, יש משהו במפגש בין העצם והמוטיבציות הנולדות ממנו. הרצון הגדול של האדם, הרצון הפשוט, הגבוה, זה שלא, שלא תלוי בשום דבר, זה שלא נזקק לשום דבר, בין המוטיבציות הללו לבין מידת היכולת שלך להיות בעל מוטיבציה. ואז בוא נראה עכשיו, מה שנשאר לנו כרגע זה לראות את התהליך מזיגה, מה קורה במזיגה. מה, מה זה כלי? כלי זה כל דבר שיכול להכיל את האור. זאת אומרת, אומר לאלישע הנביא, לכי תביא לי משהו שיחזיק את האור הזה. מה יכול עכשיו להחזיק את האור הזה? בואו נראה רגע. קודם כל צריך לייצר משהו שיחזיק את האור. וכדי שתחזיק את האור, אתה קודם כל צריך לברר איזה אור אתה מכניס בתוך הכלי. זאת אומרת, האדם חייב לברר מה המוטיבציה, מה הרצון הגבוה שמניע אותו. אמרנו שהרצון הזה, קשרנו אותו הרבה פעמים עם המידה השלילית שיש לכל אדם שהיא זאת שמעצבת אותו. זאת אומרת, כשהרצון הזה לא מתגלה, הרבה פעמים מתגלה דווקא המידה השלילית שנובעת מאותו רצון. אני לא רוצה להעמיק בזה, אני רק אגיד לכם שאני עובד קשה על, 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 על הקורס שעוזר לגלות את הרצון הזה ואת המידה על הקורס, נקרא לו סדנה או תוכנית, שתהיה כמובן זמינה באתר למנויים וכולי, וזה הולך טוב, זה ממש, אותי זה מרתק לפחות. אבל הדיון כאן היום הוא לא, על, הוא לא על המוטיבציה עצמה, אלא מה נותן למוטיבציה לחלחל. אני חושב שדבר ראשון זה לדעת מה זה האור שלך בחיים שלך, מה זה העצמיות שלך. להתחבר למקום שאתה לא צריך כלום, ולאט-אט מתגלה הרצון שלך להשפיע, הרצון שלך לתת, הרצון שלך להתקלל, הרצון שלך אה, לגלות משהו בתוך העולם הזה. לאט-לאט משהו לחקור, להבין. הרצון הזה צריך להתגלות בתוך העולם, אתה צריך לדעת מה אתה קצת, מה יש לך, הוא הולך אליה. הנביא אלישע, ואומר לה, מה יש לך? בואי תגידי מה יש לך, בוא תראה מה יש לך, אחי. בוא, בוא, בוא תראה מה יש לך בידיים, תראה עם איזה כוח נפץ עצום יש לך בעצם הנשמה. תראה, כשעצם הנשמה מתגלה, איזה... איזה, איזה ממש פצצת אטום יש לך ביד. עכשיו בוא נוריד אותה לתוך כלים. גם שלא תעשה לך ההפך מאדם כבוי, זה אדם שאין לו מספיק כלים לשאת את האור. והוא אדם שהופך להיות טראומטי מתוך הבלבול, או, או עודף אורות, יכול לצא, ליצור נזקים כשלעצמם. כשאתה יותר מדי עם אורות ואין כלים להכיל אותם, אתה יכול להשתגע, אתה יכול להגיע למקומות שאתה הם, לא בונה את עצמך נכון, שאתה נופל כלכלית, שאתה עושה שטויות בב, בב, בבית, בכל מיני מקומות. זאת אומרת, כן חייבים כל הזמן להתאים את האור הגדול של העצמיות, שזה מקור החיות המבעבעת, לתוך הכלים. טוב. אז אולי כמה עצות שניקח מתוך זה וננסה להבין ככה את העצות של הכנת הכלי. אחד התנאים לכלי, שהוא יהיה ריק. כלי לא ריק לא יכול לעשות בתוכו שום דבר, לא יכול לקבל לתוכו דבר. וכלי ריק אומר שלפעמים אתה צריך להיות מסוגל להקשיב. ה, אני חושב אחת העצות המשמעותיות זה להיות בסביבת אנשים לפעמים, או בקרבת אנשים, שאתה מקשיב להם קצת. עכשיו, זום זה לא חוכמה גדולה, כי אני מדבר בלי הפסקה, אבל אני חושב שכל אדם צריך שיהיה לו איזה סוג של... המילה מנטור היא, היא, היא גדולה עליי, היא לא... מישהו שהוא, שהוא נותן לו קצת השראה ממנו. שהוא, שהוא נסתכל עליו, והוא מחיה אותו במידה מסוימת, ופחות להיות קשור למקומות שמרעילים אותך. זה יכול להיות חבר קרוב, זה יכול להיות אדם שאתה מכיר באינטרנט, זה יכול להיות לימוד, זה יכול להיות קבוצה מסוימת, אבל צריך שיהיה לך את המקור הזה, שבו אתה יכול לקבל קצת השראה, מקום שבו אתה מקשיב ומתמלא, מכין כלי. זאת אומרת, אחד מהדברים החשובים שתכין את הכלי זה שתהיה מסוגל לקבל ממישהו אחר. דוגמה, למשל, מהבחינה הרוחנית, אז ודאי שאני מקבל מאדמו"ר הזקן, מהרבי וכולי, ומכל גדולי תורת החסידות ותורת הנפש היהודית. אבל אפילו מבחינה פיזית, סיפרתי לכם, אני חושב פעם, על דוד שלי או, או אח של אבא של אשתי. שהוא בן 77, והוא רץ עם יוצא דופן בגיל 76, הוא עוד לא בן 77, הוא עוד מעט בן 77, בגיל 76 הוא רץ, הוא כל שנה רץ את מספר הקילומטרים של הגיל שלו ומוסיף קילומטר. אז הוא רץ בלילה אחד 77 קילומטרים. זה מקור השראה? אתה אומר, אדם, אפילו לפעילות גופנית, בן 77 רץ ככה, אז, אז, אז מה אני עם ה-7-10 קילומטרים של ימית בכיין? מה, <laughs> על מה אתה... <laughs> זאת אומרת... הרעיון הוא שכדי להיות כלי אתה חייב להיות ריק. כדי להיות ריק, אתה צריך להיות מסוגל לקבל ממישהו. לקבל זה קצת ללמוד, להתפתח, לרצות, אה, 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 ל, ل, ל, לרצות שהאור ייכנס. אחרי שביררנו מה המוטיבציה, צריך לפנות את הנושה משם קצת. אמרנו, הנושה זה כל הדברים ה ה השגרתיים, חוסר אמונה שלך בעצמך, חוסר יכולת לעשות, זה הנפש הבהמית שמסתירה לך, להזיז אותה קצת הצידה. ולגלות משהו שיכול לרומם אותך, וכמה ההפך משפיע עליך. כמה אנשים שאומרים לך, לא, בשביל מה, מה תעשה, מה יצא לך מזה? כמה הם משפיעים עליך, הפוך, כמה הם מורידים אותך למטה, כמה הם לא מעוררים אותך, לפעמים בלי כוונה בכלל, לפעמים זה האנשים הכי קרובים אליך שלא מאמינים בך. לפעמים בצדק הם לא מאמינים בך, זה לא אומר כלום. גם אם לא הוכחת את עצמך 30 פעם, פעם 31 תוכל להוכיח את עצמך. דבר נוסף, נקודה שנייה, חשובה או שלישית, זה שחשוב שתישמר המרירות הזאת. התנועה של מרירות היא לא תנועה של עצבות, והיא לא מנוגדת לפעמים לשמחה. לא עסקנו באריכות. שמחה זו התנועה הכי משמעותית בנפש, דיברנו עליה באריכות. מרירות זו תנועה של... אני רוצה לזוז מכאן. כי אם אתה כבוי ואתה מתיר לעצמך להישאר כבוי, אתה לא קצת בועט בעצמך? ולהפך, נותן לעצמך אה, כל הכבוד כשאתה מתרומם, קצת מעודד את עצמך, אז אתה בקלות נשאב לתוך תקופה שמתארכת והפגעים שלה הם, הם ממש מורגשים, שאתה מרגיש, וואו, עזוב, בשביל מה? ואתה נשאב לתוך זה, אתה אפילו לא שואל את עצמך יותר שאלות. אז אחד הדברים החשובים כדי לקום מהמיטה בכלל, זה כן לעשות. כלי אתה חייב ליצור, כן לעשות, כן לבנות. כן, לפעול גם בלי הילדים. הילדים הם מי? הילדים הם התולדות של ההבנות השכליות, אהבה ויראה, גם בלי התרגשות. זאת אומרת, גם אם אתה חושב שלא תצליח, שאין בזה שום ערך, בואו ניקח את זה למקום אחר, גם אם אתה יושב בשיעור ואתה מתייבש. אין, לא זז לשום מקום, לא קולט, זה ההוא חוזר על עצמו, לא נוגע בי, לא, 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 אין... מת השיעור הזה, שב עוד קצת. תחליף שיעור אם לא. שב, שב קצת. שב עוד קצת, תקלוט אותו, בסוף זה יחדור לך, בסוף נקודה תיפול. זאת אומרת, תכין את הכלי. כי, כי למה אתה לא קולט הרבה פעמים? יכול להיות שאתה בשיעור הלא נכון, אבל, אבל הרבה פעמים אתה יושב ואתה מנסה לקלוט, אבל אתה לא שם, אתה כבוי, ואז אין, כל, הכל נשמע לך אותו דבר. אין בזה שום... זה אה, כמו לקחת הספר ולנסות לקרוא שוב ושוב, למרות שאתה לא זז איתו, עד שבסוף משהו יתרחקך קצת. משהו, משהו בחי פתח. וכשמשהו בך ייפתח, בום, זו הנקודה. ואז הנקודה הזאת של מה? של חיבור העצמיות עם הכלים. את אדם כבוי, מה שאנחנו מנסים לעשות פה על ידי ההצעות הללו, זה לא לתת לאדם הכבוי ליצור ניתוק טוטאלי מהעצמיות שלו במקום שבו הוא אפילו לא מכין כלים. כי מה הוא אומר? לה שני דברים, אני מזכיר לכם, סוגר את הנקודה. אחד, תגלי מה העצמיות הזאת, מה המוטיבציה הגדולה. נכון שאת אישה של חסד? בואי נראה מה אישה של חסד יכולה לעשות. נכון שאתה איש כזה או אחר? בוא, בוא נראה מה אדם שמשפיע יכול לעשות. ודבר שני, תכין כלי. אל תוותר, הח... תביא את כל הכלים, אל תמאיתי. תצא, תייצר, תקים את עצמך מהמיטה, מהמיטה לא יוצא שום דבר. אין אדם שמלא לעשות יצא לו משהו. אין אדם שמלא לעשות יצא לו משהו. מה, מה יוצא לך מלא לעשות? מה, זאת אומרת, מלא לראות, מלא להיות מחובר? אמ� עוד נקודה שהייתי רוצה להוסיף, ממש נגמר לנו הזמן, ואני רוצה להשאיר דקה-שתיים ל, ל... יפה בתיאוריה, אז אני רוצה להוריד את זה למטה. אחד הדברים, אתם יודעים מה, בואו נדבר לא על תיאוריה. כשמישהו הכול סוגר עליו, והוא מרגיש שזה כבד לו, הוא מרגיש שהנשמה כבדה, מה יעיר אותך משם? מה, מה יבעט בך? אחד, אם אתה יודע, אם אתה מסוגל להכיר את המצב הזה. כל דבר שהוא זר לך ומנוכר לך, הרבה יותר מפחיד ומאיים. כמו הקורונה, בסגר הראשון זה היה נראה זר מוזר, אנשים הלכו עם, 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 עם אלכוה ג'ל בכל מקום, וכל דבר שאתה לא מכיר הוא הרבה יותר גדול ממה שהוא. ואז <קורונה> המצב הזה, הנפשי הזה, שמוריד אותך למטה, הכבדות הזאת, משתלטת על הנפש. אז לפני שאתה מבין וממסגר רגע את האפשרות הזאת, שמה, שהחיים הם בתנועה של רצו ושוב. יש דפיקו דליבה, אמרנו. תנועה של תרביטורים רוצה לעשות, ואז תנועה של נסיגה. והתנועה של נסיגה יכולה להיות יותר מדי קשה. קלוט את הנסיגה הזאת, ממה היא נובעת? תבין שהנפש עכשיו מתה, שהנושה לוקח את הילדים. זאת אומרת, יש פה משהו שקודם כל תבין אותו. כשאתה מבין מה קורה לך, זה לא אומר שזה לא יקרה לך, אומרת יפה שרה, זה לא אומר שזה לא יקרה לך, אבל אתה מבין מה קורה לך. כשאתה מבין מה קורה לך, זה פחות מאיים. אתה יכול להגיד לעצמך, אוקיי, אני לוקח הפסקה, וזה לגיטימי לגמרי לקחת הפסקה. אני עכשיו לוקח חופשה, ואני מתרחק קצת רגע מהדברים כדי להתמלא. חופשה טובה היא חופשה שעושה דבר אחד, שממלאת אותך. אם היא לא מילאה אותך, אם היא לא החדירה חיות, אם היא לא חיברה לעצמיות, היא סתם, היא לא עשתה את העבודה שלה. אנחנו רוצים שהיא תעשה את העבודה שלה. זאת אומרת, אני לא מכיר דרך להתגבר על מצב של חוסר מוטיבציה, בלי שאתה קודם כול מבין מה קורה לך. בלי שאתה קודם כול ער. דבר שני, אמרנו, להבין מה מניע אותך. כשאתה מבין מה מניע אותך, תחשבו על ויקטור פרנקל, יושב בתוך, אה, בתוך גטה, אני לא זוכר איזה גטאות הוא כבר היה, יושב בתוך הגטו, ועל מה הוא חושב, הוא, הוא מתאר את זה בפורטרוט בספר שלו, באדם מחפש משמעות, על מה הוא חושב, על מה? הוא חושב עכשיו מה הוא יעשה כשהוא יצא, איך הוא יעביר את ההרצאה, וזה מחיה אותו, וזה מדליק אותו, ו, ויש לו למה לחיות, ולמה, מה מדליק אותו? ההרצאה, הוא יודע מי ישמע אותו, מי לא ישמע אותו? שהוא עכשיו יוכל להשפיע עם התכנים שלו על העולם. יגיע הרגע הזה שיוכל להשפיע יותר, פחות, זה לא משנה. המוטיבציה היא זאת שצריכה להניע אותך. ואני לא חושב, השרה מוסיפה, ומה קורה אם אתה לבד ובלי משפחה? אני מזכיר לכם, מה שואל הנביא אלישע את האישה? מה הוא שואל אותה? מה יש לך? הוא לא אומר, מה יש לי בעל? יש לי בעל, אז בזכותו אני לא אהיה כבויה. לא. יש לי ילדים, אז אני לא אהיה כבויה, כי בלעולם אני חיה. אין דבר יותר מכבא, אני חי בשביל הילדים. אז אתה לא חי באמת. אתה חי בשביל הילדים, אתה לא חי באמת בעצם. אתה אף פעם לא חי אתה חי רק בשביל הילדים. זה, זה שקר גדול. מה זאת אומרת אני חי בשביל הילדים? זה אומר שאתה לא חי. אני חי בשביל בעלי, אתה לא חי בשביל בעלי. מה יש לך זה לא בשביל אף אחד אחר. מה יש לך זה לא בשביל מישהו. אני לא חי בשביל הילדים, אני לא חי בשביל הכסף אני לא יכול בשביל שמישהו יגיד לי משהו מסוים. הנקודת, המקור המוטיבציה הכי גדול של האדם זה המקום שבו הוא לא צריך שום דבר. ולכן לא שואל אותה הנביא, מה יש לך בחיים? אין לה בעל. אין לה בעל, אין לה... היא כבויה. היא לבד. עומדים לקחת לה את ההתלהבות הרגשית שלה. מה זאת אומרת? מה הנקודה? זה המקום שבו אתה מלא מוטיבציה, המקום שבו אתה צריך, לא צריך שום דבר. המקום שבו אתה לא תלוי במצב המשפחתי שלך. במצב הכלכלי שלך. וממילא אתה תעורר את עצמך, זה לא אומר שהם לא דברים חשובים. אבל בעצם הנשמה, עצם הנשמה זה מקום, מקור החיות לא תלוי בשום דבר. ולכן התנועה הזאת לא קשורה אם אתה לבד בחיים, ואם קשה לך כל כך, ואם אתה במקום שאין בו, במקום של אפלה מוחלטת, במקום שיש בו מעט הערה, כי זה תמיד סובייקטיבי. ואז הדבר הנוסף שרציתי להגיד, אחד הדברים החשובים, זה ללמוד מן העבר. זה, זה לנסות רגע, דיברנו על הזיכרון בשבוע שעבר, נדמה לי, נכון? בשבוע שעבר. אמרנו שהתפקיד של זיכרון זה להפיק ממנו תולדות, תובנות לתוך ההווה, לא לחיות את העבר. זאת אומרת, הרבה פעמים אתה חי את הכישלונות שלך, ואם אתה חי את הכישלונות, אתה לא תניע את עצמך לעשות עוד משהו. להזיז את עצמך, להפעיל את עצמך, כי אתה סגור שאתה לא תצליח בדבר החדש שתעשה. וחלק מה... להתחבר לעצמיות, זה לא לחיות את הכישלון בעבר, לא לחיות את מה שהיה. היה, אני רק מפיק ממנו מסקנות. בנט נפל ארבע פעמים, לא יודע, פעם אחת לא נכנס, הנה הוא הולך להיות ראש ממשלה. טוב, אני לא יודע אם זו דוגמה טובה, אני לא בטוח. ש... כנראה זו לא דוגמה טובה, אבל יש אין ספור דוגמאות אחרות של אנשים, אנשים ארבע, שלא נתנו לעבר לשלוט בהם, וכשאתה לא נותן לעבר לשלוט בך, אז אתה תהיה פתוח בפניך. מגוון האפשרויות פתוחות בפניך. וגם העתיד לא כל כך חשוב. במקום שבו אתה מגלה את העצמיות, לא העבר חשוב, לא העתיד חשוב, חשוב רק הגילוי הזה. ו... ואולי רק להגיד נקודה שהגילוי של הרצון הזה, שיש לך בנפש, הוא מוטבע בך. בכל אדם יש את הגילוי של הרצון הזה, אין אדם שאין לו אותו. עכשיו איך הוא יממש? תלוי בכמה הכלים שלו יהיו ריקים, כמה הוא יצליח עכשיו למלא בתוכם את מידת החיות. עכשיו יש סדרה של דברים אחרים שהם קובעים את מידת ההצלחה שלך יותר-פחות, אבל אנחנו לא מדברים פה על הצלחה. זה לא מעניין אף אחד. כשילד סגור בחדר, כבוי, או כשבן זוג כבוי, השאלה היא לא מידת ההצלחה, השאלה כמה אתה חי, כמה אתה מתרגש, כמה יש לך תשוקה לדבר. אל תרוויח כלום, תהיה מלא תשוקה. תבוא הביתה שמח וחיות והתלהבות ותרצה לעשות, וכל החיים תישאר עם המאזדה החבוטה מלפנים ומאחור. ולא הוכחת עצמך כלכלית, אבל חי איתה. באמת. חי איתה באמת. זה, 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 יש לך איזו התרגשות ממה שאתה עושה, וזה לא משנה מה אתה עושה. זה לא משנה מה אתה עושה ואיפה אתה נמצא. ואני חושב שזה המבחן, מה, זה, זה המבחן הגדול ביותר של החיים האנושיים. כמה חיית בהם. מידת ההצלחה היא משתנה מאדם לאדם, היא לא תמיד תלויה בנו. לפעמים הצלחה, מה שאתה חושב את הצלחה, הוא לפעמים כישלון הכי גדול, לפעמים דווקא הצלחה מפילה אותך. אוקיי, okay, עמדנו בדיוק בזמן שלנו וסיכמנו, אני חושב שהנקודה של מוטיבציה, יש שני מושגים שאולי חשוב להבהיר ולא לבלבל ביניהם. הנאה ומוטיבציה קשורים לעולם הרגשי שלך. הרגשות הם המנוע. הטריגר שעליו אנחנו מדברים שהעצמות מולידה הם הרצונות שלך, הרצון הפשוט והגבוה. והם אחד מתוך ארבעת הרצונות שעליהם דיברנו. אמרנו, כשאתה מתחבר לעצמיות הזאת זה השמן. שמחלחל בכל האיברים, הוא גם מונע מלחרוק והוא גם יניע אותם. וכל אחד צריך לגלות את השמן הזה בחיים שלו, ולדחוף לגילוי הזה, כי אחרת חיים שבהם מנמיכים את מידת החיות, הם חיים כל כך עצובים וחסרים. טוב, בואו נראה שאלות ונוכל, נתחיל מההתחלה. אנושה זה לא יצר הרע, אליזה, זה גם יצר הרע. כשאת אומרת יצר רע, את מקטלגת אותו. לפעמים זה דווקא עולם שאני עסוק יותר מדי בגשמיות, או בדברים קטנים, בקטנות החיים. אז קטנות החיים מורידה אותי ולא מאפשרת לי להרחיב את המבט, וכל פעם להרים את הראש. דיברנו כמה פעמים על התנועה הזאת, שכל אדם צריך שתהיה לו תנועה של רוממות. שהוא פתאום רגע הולך אחורה, מסתכל איפה אני, מה אני, מה אני הולך להשיג, מה אני רוצה להשיג. זו התנועה החשובה. למה יראה אחד מהכוחות? שואלת, שואלים אורלי ואלון, אז יש שני מנגנונים של כוחות פנימיים בנפש, השכל והרגשות. הם הכוחות הפנימיים, כי הם אלו שדוחפים אותי, הם עושים את העבודה בפועל. השכל זה כוח אחד, מנגנון אחד, מערכת אחת של כוחות, מערכת אחרת זה העולם הרגשי. העולם הרגשי, יש את תפקיד שלו לחבר אותי עם הזולת, עם האחר. הם מניעים אותי או להרחיק אותי מהזולת והאחר. יראה... שני הכוחות המרכזיים בתוך העולם הרגשי זה אהבה, קירוב, ויראה שהיא נסיגה. בדיוק נכנסנו לימי היראה בספירת העומר, לא בדיוק, אנחנו תפארת שבגבורה. גבורה היא תנועה שיש לה כמה רבדים. ברובד הגבוה שלה זה שאני מפנה מקום ונותן לך להיות נוכח. זו היראה בעצם. גבורה מצד המשפיע, האדם שמשפיע, מה זה גבורה מצד המשפיע? זה שאני רואה אותך. אני רואה אותך, מעריך אותך ונותן לך מה שצריך. ולכן זה נקרא צמצום קצת את השפע, כי כן? אני לא זורק עליך סתם קח צדקה, אני רואה בדיוק מה אתה צריך. ויראה בדרגות יותר נמוכות שלה, יש יראת פחד, שאני חושב שמה אשתי תגיד, אז היא מתנהגת באופן מסוים. ויש יראה מתוך כבוד והערכה. אני חושב שאתה אדם חשוב, מיוחד, כל אדם הוא חשוב ומיוחד, לכן אני מעריך אותך. יראה גבוהה ביותר זה יראה של דבקות. אז לכן יראה היא אחד הכוחות הפנימיים. העצמיות היא גם התבטלות, שואלת עליזה, לא מגיע לי כלום. אני לא מגיע לי כלום. זה, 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 זה אולי מנוסח, אני פחות אוהב לא מגיע לי כלום, כי, כי אני אוהב מגיע לי הכול. זאת אומרת, במובן ה, לא במובן הגשמי הנמוך, מגיע לי הכי הרבה. זאת אומרת, לא מגיע לי כלום זה כאילו שב שב, שב בפינה קצת. אז ה, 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 הניסוח הוא לפעמים קצת... Uh, בהסתכלות על מה שיש לנו ויש הרבה מתנות בעצמיות שלנו. אז, אני חושב שאת מדברת על הודיה. עצמיות זו נקודה... יותר גבוהה בנפש. היא לא רק הודיה על כל מה שיש לי, ותודה לקום בבוקר ולחייך על מה שיש ולא לראות את החסך. עצמיות היא יותר מזה. עצמיות היא לא להזדקק מלכתחילה, היא לא תנועה של הודיה, שהיא תנועה יותר נמוכה בנפש. היא לא להזדקק מלכתחילה לשום דבר. היא המקום שבו אני לא תלוי בכלום, אם יש לי בן זוג או לא, אם אני יפה או לא, אם יש לי 200 צופים או 100, אם הרווחתי 1,000 שקל או 2,000. מקום שבו אני, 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 אני לעצמי. מקום שבו תחשבו רגע על הקדוש ברוך הוא, בשביל זה עשיתי את ההקבלה. שבו הוא לא צריך שום דבר. מה <laughs> תיתן לו? מה הוא צריך ממך? עכשיו, אחרי שמתגלה הרצון שלו, הקשר עם בני האדם, המושג בחסידות זה שהעצמיות היא שורשי האורות. היא מתחילת הגילוי של האור. עוד אין שום אור כלפי שום דבר. עכשיו, כשהעצמיות מתגלה בצורה של... מוטיבציה ורצון מסוים, כי יש לי כבר זולת, בשלב הזה, אז כבר אני רוצה משהו. אני רוצה אבל לתת, להשפיע, לגלות, לעשות. זו כבר תנועה ש... שמשתלשלת מתוך העצמיות. העצמיות עצמה, עצם, כלום. אף אחד לא יכול לגעת בי, אף אחד לא יכול להשפיע לי, וזו תנועה, מקום מאוד מאוד חזק בנפש, כי זה מקום שהוא, שהוא, שהוא חי. כי אני אומר שאני חי בעצם שלי, בנקודה שלא תלויה אם הפסדתי, הרווחתי, נכשלתי, עשיתי, מה אמרו עליי, אני חי בעצם. וזו נקודה שבה אתה הכי מחובר גם עם הבורא, אתה מחובר עם הבריאה, שום דבר לא יכול לפגוע בך. הנקודה הזאת של העצמיות היא נקודה מאוד מאוד חזקה, היא חוזרת על עצמה שוב ושוב, אבל היא חמקמקה גם. למה היא חמקמקה? כי אני יכול לגלות את עצמי דרך הכוחות שלי, דרך השכל שלי. אתה אומר משהו בשכל, אני מבין. רגשות, אני מבין, מחשבות, אני מבין, תחושות, אני מבין, דמיונות, אני מבין. עצמיות, זה, זה נזיל, זה, זה... זה... מה... מה... מי אני בעצם שלי. אבל ברגע שאתה קולט את זה, זה, זה תנועה של שחרור ועוצמה מאוד גדולה. <אם> טוב, עניתי, אני חושב, על, ה... על ההבדל בין המוטיבציה הראשונה לרביעית. כלי <אם> על... <אם> לא בטוח שהבנתי את השאלה, אם המעשים יימשכו הלבבות, נכון? אחת התנועות החשובות זה שהלבבות יימשכו הלבבות, זה האורות שייכנסו בתוך הכלים, ההתלהבות בתוך החיות, נכון? ענינו על ההבדל בין תיאוריה לבין מעשה. בכלל, זה הדבר הכי קל להגיד יפה בתיאוריה. אחד הרעיונות הגדולים אולי של תורת הנפש היהודית, אתה תיפול, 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 אבל תתחיל לאט, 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 לאט לנצח יותר ויותר קרבות. אם לא תבין, לא תנצח בטוח. אם לא תלמד, בטוח לא תנצח. אם לא תדע לאן אתה רוצה ללכת, תשרטט לך מטרות. אם לא תבין מה קורה בתוכך, אם לא תדע מה המוטיבציה הגדולה שלך, אם לא תדע איך, איך אתה בנוי, זה לא יקרה. אם אתה מתייאש לי מראש, עזוב, אתה מתייאש מראש, לא. כאילו, אתה לא יכול להיכנס לתנועה של שינוי והבנה וצמיחה עם ייאוש מראש. מה, מה? מה ייתן לך ירוש מראש? מה שתגיד לי, טוב, ניסיתי, טוב, שמעתי. זה הפוך לכל מה שאנחנו מנסים להחדיר לתוך החיים שלנו. חיוביות ואופטימיות ואמונה בשינוי, ואפילו הבנה שלנצח כל רגע מחדש, זה גוף המתנה. זה גוף ההזדמנות. זה גוף ה... אני כל פעם אפול 500 פעם, יהיה במה, אחרי כל שיעור אשתי, לא אחרי כל שיעור, אל תגזימו, כן? רגע, לא דיברת על זה עכשיו? איך נפלת? לא דיברת עכשיו על לא להיות עצוב? לא דיברת עכשיו... אמר לה, כן, אני חייב להרגיש קצת עצבות כדי להבין טוב יותר, אז אני מתרץ. אבל ברור שתיפול, מה זאת אומרת? מה, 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 אם אתה מחפש איזה איזה, איזה, משהו מושלם שיראה לך את הדרך? אין דבר כזה מושלם ואתה לא מושלם. אבל פה תמונה האופטימיות הגדולה. ההזדמנות הגדולה שלך, בגלל שאתה לא מושלם, יש לך כל רגע הזדמנות מחודשת. ולכן חייבים לבוא בתנועה, יש בחסידות אמירה ש... כשאתה קם לקרב ולהתמודדות ורוצה להדליק את עצמך, אתה עכשיו בפנים כבוי, אתה כבוי. עם תנועה של מארש, אתה יוצא למלחמה. טוב, מה אתה רוצה עכשיו? ספר לי כמה אתה כבוי, או כמה אני עכשיו פותח כלים ומנסה להחדיר חיות? זה ממש מאבק אדירים מתחולל, אבל לא תקבל מילה אחת של אמפתיה למאבק הזה. קום ותיאבק. לא תקבל, בטניה, מי, ש... מי שמכיר טניה, Uh, הלשון של בעל התניא היא לשון מאוד uh, קרירה. אני לא את הלשון של רבי נחמן, uh, חמה יותר, ותצליח, לשון קרירה יחסית. בפרק אחד הוא אומר בתניא, אני יודע שזה מאבק גדול מאוד, אני יודע. אז מה? אני יודע. בשביל זה באת לעולם, מה, מה, מה אתה רוצה עכשיו? שאני אתפוח על, על, על הגב קדימה? צא ותתמוד, תתרומם. זאת אומרת, אל ת, ת, תתחיל לחפש מה ש... התפקיד שלך בעולם, תבקש עכשיו ממני תפיחות על השכם. לא אמרתי גם מי שרוצה ולא אה, רשום ב... באתר, מוזמן לקבל עדכונים באתר ולהירשם, אוקיי, שמתי לינק, שמתי לינק, הנה. אה, לאתר אפשר דרך קבוצת הוואטסאפ או דרך הלימוד אה, דרך המייל. בואו נראה אם יש עוד שאלות. אה, אולי האדם לא צריך לעשות מעצמו עניין, אלא המהות היא העניין. ואז פועלים ממקום נקי מבלי לסטות בגלל רעשי רקע וחשבונות לחברה. נכון שאחת הרפואות הגדולות ביותר זה לחפש מה, מה השליחות שלך. כי ברגע שאתה מגלה את השליחות שלך, אתה עושה סוויץ', ובמקום לשאול מה אני רוצה, מה אני מקבל, כמה יפה לי, כמה ילדים טובים לי, אם הם עומדים בסטנדרטים שלי, אתה שואל מה אני יכול לתת, מה העולם צריך ממני, מה התפקיד שלי בתוך העולם. וזו רפואה מאוד גדולה לנפש, נכון? בהחלט מסכים. איך אפשר לזהות את המוטיבציה שלי מתוך הארבעה? אז ממש אני עובד על זה באריכות, אמרתי, בסדנה שנקראת תוכנית האישיות. בכלל יש שני ספרים חדשים אמורים לצאת ממש בקרוב. אחד בשבוע הבא, שבועיים, משהו כזה. זה תמיד, כשאומרים שבוע בעולם הספרות, זה נגרר עוד קצת. והשני ממש בשיא העבודה, השני נקרא תורת האישיות, והוא עוסק בחלק גדול מהתכנים שאנחנו עוסקים בהם פה, אבל... לפניו תעלה הסדנה, אני מניח, מקווה, בשבועיים-שלושה הקרובים, הסדנה של, שעוסקת במוטיבציות, והיא תהיה זמינה באתר. והיא לא תהיה סדנה מוקלטת, בניגוד לסדנאות קודמות, אלא היא תהיה סדנה שיהיה בה סיכום קצר, בלי מקורות, כי את המקורות הם יכולים לקרוא בספרים וכולי וכולי. סדנה, סיכום קצרצר של פסקאות בודדות, ומתוך זה כמה אפשרויות להבין, רגע, עם מה אני מזדהה יותר, מה נכון לי. יהיה בה גם תהליך אה, תרפויטי של כתיבה והבנה ותיאור עצמי ו, אה, ועוד כמה מרכיבים, ממש בשיא העבודה, ואני מקווה שהיא תעלה בהקדם. אה, איך מתחילים מהעצמיות? איך אני מגלה את זה? זו שאלה נפלאה, אני חושב שזו השאלה הטובה פה עכשיו. איך אני מגלה את העצמיות שלי? היא, היא קצת קרובה לשאלה הקודמת, וצריך ללכת בתנועה הפוכה. לאינטואיציה. מה זה תנועה הפוכה לאינטואיציה? אדם ששואלים אותו, רגע, מי אתה? אז הוא מתחיל לענות לי, אני נשוי לענת ישראל, הררי, ויש לי שלושה ילדים, ואני עובד פקיד בנק, ואני מרוויח כך וככה, ועשיתי בחיים שלי, והייתי בצבא. <אז> לא. אוקיי. Okay. כל זה דברים חשובים מאוד, לקורות חיים, לעבודה החדשה. כדי לדעת מי אתה באמת, מה זו העצמיות שלך, בדיוק הפוך. צריך להתחיל להוציא אינטרסים. רגע, אינטרסים. ומה מגדיר אותי דברים חיצוניים. לנסות להתבונן רגע, ומה באמת מניע אותי בחיים? מה אני, כשאני לא צריך שום דבר? כשאני לא צריך עכשיו תוספת למשכורת, כשאני לא צריך עכשיו עבודה חדשה, כשאני לא צריך עכשיו שום דבר, ואז במקום הזה מתגלים לך הרבה דברים מאוד עמוקים. מהם הדברים העמוקים שמתגלים לך? מי אתה באמת? ומה מניע אותך? הבעל שם טוב אומר שזו עצה שנותנים לאדם ששואל, רגע, איך אני בוחר? מה הבחירה הנכונה אומר? קודם כל, תסיר את האינטרסים שלך. האינטרסים, הרי מה הם עושים? מכסים לך על גילוי התפקיד שלך, השליחות שלך, המקום שלך, כי אז האינטרסים הם העיקר, ולא מי שאתה. אז התהליך הזה הוא תהליך חשוב גם כדי לזהות, רגע, למה אני עושה משהו מסוים? אם אני עושה בשביל כסף, כל אדם צריך להתפרנס, זה ברור, אבל אם אני עושה אותו בשביל כסף, הכסף בעצם מסתיר לי את הסיבה האמיתית שאני עושה. כל עבודה בעולם, אם אתה עכשיו אפילו, אם אתה מוכר בחנות, יש לך שליחות הרבה יותר גבוהה, דיברנו על זה כשדיברנו על שליחות, מאשר רק להרוויח כסף מהלקוח שבא ונכנס. אתה צריך לגלות את השליחות הזאת ולגלות איך תנועות הנפש שלך, איך המאפיינים הנפשיים שלך, איך מבנה האישיות שלך תואם את מה שאתה עושה כרגע, ואם הוא לא תואם, אתה צריך או להחליף עבודה, או למצוא בתוך העבודה שלך את מה שמתאים לך, מה שיעזור לך לגלות את המאפיינים הנכונים. Uh, השיחה גם תעלה לאתר תשמ"ו, רגע, אני אגיד לכם שאלה אחרונה שהיא חשובה. Uh, גם תמצאו אצל אדמו"ר הזקן הקצרים במלאכים את התקציר של השיחה של הרבי, והמאמר של הרבי מלובביץ' זה מאמר ואישה אחת תשמ"ו, הוא התפרסם בקונטרס כ' חש, מר חשוון, תש"ן. Uh, זה למי ששאל לגבי המקור. אוקיי, okay, אני חושב שהקפנו את הנקודה ונגענו בה. שבוע הבא, כרגיל, למרות שזה ערב... רגע אמרתי, מהמקור המדויק לשיחה, ואולי אני אעלה את זה לאתר יותר מאוחר. שבוע הבא, כרגיל, ערב יום הזיכרון, נקדיש את הלימוד לעניינים שקשורים ליום הזיכרון, ונראה... הנושא, שנה שעברה בדיוק התחלנו את הלימוד ביום הזיכרון הקודם, או שבועיים לפני יום הזיכרון הקודם. ועסקנו באיך מתמודדים עם אובדן ושכול וקושי. והשנה חשבתי איך מתמודדים עם מצבים של חושך. יש מושג בחסידות שנקרא בוצינה דקרדוניטה, שהוא מושג שכשיש חושך מאוד גדול, לפעמים הוא כמו אור מאוד חזק שגורם לך לסנוור בעיניים. והרבה פעמים מצבים של אובדן, ובכלל, כל יום הזיכרון ויום השואה זה כזה למעלה למטה, זה פתאום... אתה בוחר רגע אחד, ואחרי רגע אתה אמור לשמוח ולצחוק ולחייך זיכרון ו ועצמאות. והתנועה הזאת בנפש, יש לה מקור מאוד גבוה, שהוא נקרא בוצינה דקרדוניטה, שהוא חושך מאוד גדול שנגרם על ידי אור מאוד גדול. נשאיר את זה לשיעור הבא. אז תודה לכולם, ואיזה כיף לראות פה חברים, ואת עוזי היקר, תודה עוזי, איזה כיף, ולהתראות בשבוע הבא. אז רגע, אני...